שלום, הגעתם לערוץ שלי, ואני היום מלמד אתכם להכין לוגו תלת-מימדי. זה אחד התוצאות, זה מה שהיום נלמד להכין, אז נתחיל. צריך לפתוח פלייר חדש, פייל, ואפשר ככה על הגדלים האלה. עכשיו נכתוב טקסט, לא משנה באיזה פונט, למשל זה. נשנה את זה לפונט אחר, שהיה גם בדוגמה. אוקיי. טוב, עכשיו אפשר לבחור את הצבע שרוצים ולעשות את הכותרות. בדרופ שדו אפשר לשים ככה צללה. ברד טינט אוברלי בוחרים כיסוי מעבר צבע מתאים, אפשר בצבע אחיד, כזה למשל, וזהו, נתחיל עכשיו. ושים גם קו. אפשר למשל בצבע כזה. אוקיי. עכשיו מכפילים את השכבה בערך 21 פעמים, שזה ייראה ככה, ומשפרים קצת את התלת מימד. בוחרים את שכבה 3, לוחצים שיפט ואז על 5 ומשלבים אותם ביחד. עושים את האפשרויות של השכבה, ואז קולור אוברלי, צבע לא חזק מדי, צבע כזה אולי, שזה או שכחול, גם זה יקשט את הלוגו, את התלת מימד של הלוגו בעוד צבעים חוץ מהירוק. וככה אפשר גם ב7 עד 9 לשלב ולעשות את זה. על אותו צבע, שנייה, אני אקח את הצבע הקודם. כזה. וכמובן שאתם יכולים לבחור צבע אחר. כל אחד בוחר בצבע שהוא אוהב, וככה להמשיך גם מ-11 עד 13. מ-15 עד 17. מ-19 עד 20, לא. כן, מ-19 עד 20. ועכשיו זה ייראה בערך ככה, יש לנו תלת מימד ירוק כחול, מקושט, ועכשיו המברשות. קודם כל נוסיף שכבה חדשה של המברשות, ונעשה אותה על סופט לייט. עכשיו ניקח מברשות שזה יכול לצאת ככה, יש כאלה שגם מעדיפים את המברשות שלהם על סקרין, או על עברה, או על כיסוי, כל אחד איך שהוא מעדיף. אני אקח על סקרין הפעם, וזה ייראה ככה. אפשר לפזר את המברשות בזמימה, שזה יתאים. ככה בערך, כמו שאני עושה. ועכשיו זה נראה בערך ככה. אם זה קצת מלא אפשר למחוק בחלק. רגע. נמחוק את זה פה ונשים אחר. אוי, סליחה.
עכשיו זה פחות מלא. אוקיי, עכשיו נעשה את התתניק. ניקח חדש על פונט אחר, קצת דומה, לא לגמרי אחר. אני בחרתי בזה, פשוט אפשר לכתוב מה שאתם רוצים שזה יהיה תתניק. כמובן לא לעשות את זה גדול מדי, סליחה, על 60. לתת לזה צבע או סטייל, להפוך את זה. וזהו, גמרנו. עכשיו נשלב את כל השכבות. נחתוך רקע. נשמור. וזהו. מקווה שעזרתי לכם. נפגש בפעם הבאה.